שלום, שמי אנה ארו, ואני שמחה לארח בשרשרת סיפור בערוץ הפודקאסט הקהילתי, סיפור 555, את דניאל רימון. דניאל הוא סופר, מחבר סדרת עולם אחר, סדרת מדע בדיוני ופנטזיה דיסטופית ישראלית לנוער וגם למבוגרים. דניאל הוא גם אחד המייסדים של קבוצת אורות הצפון, שאני בעצמי חברה בקבוצה הזאת. היא קבוצה נפלאה, היא בית לסופרי פנטזיה ומדע בדיוני מאזור הצפון. דניאל הוא גם מרצה על תרבות הקולנוע, הספרות והמדיה. דניאל, אתה רוצה לומר משהו על עצמך שאני לא אמרתי? אמרת הכל, מה נשאר לי? ביום יום אני עוסק בעיקר בתחום הצילום, בעריכה, מתעסק נישתית בסושיאל, אבל גם מתעסק קצת גם בקולנוע, עושה גם קצת קולנוע. זהו. על הספר שלך, מה אתה יכול לספר על הספרים שלך, על הסדרה? אני ככה אראה אותם. אז זה הספר הראשון שלי, קוראים לו טקס האש, הוא הראשון בסדרת עולם אחר. הספר השני נקרא החול זוכר, והספר השלישי העיר ביער עצי המלח. הרביעי ממש לאחרונה עשיתי הדסטארט בשביל לממן את הפקתו, והוא נכנס להפקה ועוד חצי שנה הוא יצא לאור, וקוראים לו ליל הסער, הספר הרביעי בסדרה. זו סדרת ספרי פנטזיה מדע בדיוני דיסטופית לנוער ולמבוגרים. סדרה ארוכה, סדרה שעוסקת במציאות אחרת של מדינת ישראל, עולם אלטרנטיבי, איפשהו כנראה בעתיד, עם נראות אחרת למדינה, עם מנהגים חדשים למדינה, עם אמונה קצת שונה ממה שאנחנו מכירים, וזהו, סדרה מאוד כיפית עם הרבה תפניות בעלילה, עם הרבה טוויסטים, עם הרבה אקשן ודרמה, וגם הרבה מאוד פנטזיה. זה נשמע ממש מסקרן, ואני מחכה, אני לא קראתי את זה, אני מודה, כי אני מחכה לקבל את העותקים שלי של הספרים ולקרוא אותם. שאגב החבילה נמצאת כאן לידי, היא ממש מונחת פה, מחכה לך יש, שתקראי כבר. יש. מה בעולם האחר, בספרים שלך, הנושאים העיקריים שבהם אתה עוסק, שמעניינים אותך? ככה, הספרים שלי עוסקים בהמון נושאים. אני חושב שכל ספר הוא מנסה לעסוק בדברים מאוד מאוד מסוימים, אוקיי? יש איזשהו נושא אחד או שניים שהם המרכז של כל ספר, אבל יש גם איזה שהם נושאים שהם מאוד כלליים. אז אני אתחיל דווקא בספציפיים ואז אני ארחיב. הספר הראשון שלי, טקס האש, בעצם הוא מציג לראשונה את הדמויות ואת העולם, ואנחנו די חווים את העולם דרך עיניים של נער בשם קונלי, חניך קיבוץ שלאט לאט לומד להכיר את העולם שהוא חי בו, ובעצם לאורך הסיפור מגלה שהוא חי בעולם אחר לגמרי ממה שהוא למד וחשב. והגילוי הזה מאוד מאוד מפתיע אותו, והוא מפתיע גם אותנו, כי זה לא העולם שאנחנו באמת באמת חשבנו שהוא. וזה איזושהי נקודה למחשבה שככה רציתי שגם הקוראים שלי יחשבו עליה. משל המערה של אפלטון מופיע פה בצורה מאוד מאוד מובהקת, ואני חושב שהנושא העיקרי שאני מתעסק בו זה קודם כל עניין של מציאת זהות. כי הדמות שלי היא מתחילה מאיזושהי נקודה והיא מסיימת בנקודה אחרת בסוף הספר, ולאורך כל הספר היא מחפשת את הזהות שלה, מחפשת מי היא. ולצד זה יש גם את העניין של זהות של המדינה, של המקום שבו הוא גר בו. אז זה איזושהי חיפוש זהות שהוא לא רק במובן של הפנימי, אלא גם המובן החיצוני. הספר השני, החול זוכר, הוא ממשיך את אותו קו עלילה, כשהפעם הוא עוסק הרבה מאוד בנושא של הישרדות, בתוך עולם שהוא אינו מוכר, לצד גם יש שם הרבה התעסקות בנושא של נקמה, מהי נקמה, מה אנחנו מרוויחים מנקמה ומה אנחנו מפסידים מנקמה.
זה ספר שהוא לא סתם נתתי לו את השם החול זוכר, המונח החול זוכר הוא, אנחנו כנראה נקשר אותו לחול יזכור או לשיר, אבל בספר אני נתתי למונח הזה איזושהי משמעות פנימית מאוד מאוד לא פשוטה, ומי שיקרא את הספר הוא יגלה את המשמעות הזאת, אני לא רוצה להרוס. והספר השלישי הוא בעיקר עוסק בנושא של טראומה ופוסט טראומה. יש הרבה התמודדויות של מספר דמויות מול העבר הלא פשוט, אנחנו נחשפים בספר הזה להרבה מאוד פלשבקים, להרבה מאוד רגעים של דמויות מרכזיות שאנחנו קראנו עליהם בספרים הראשונים, ועכשיו פתאום אנחנו מקבלים הרבה יותר רקע על דברים לא פשוטים שהם חוו, והדרך